אחי היקר, אני יודע שעובר עליך מה שעובר, כי בדור קשה כזה כולם עוברים איסורים קשים. אז השם יתברך ברחמנותו שלח צדיק שיגיד לנו עצות איך לשרוד, איך להתקיים, איך להסתדר, איך לעבור עוד יום. אז תשמע, השם יתברך שלח צדיק שיגיד דיבורים כאלה. אז הנה עכשיו אני אגיד לך אותם אחי, ותקשיב להם, תקשיב להם מהלב, תקשיב להם אמיתי, תקשיב להם עם רגש אחי, כי אם תקשיב להם באמת זה ייתן לך כוח להתחדש. אוי אחי, פקח את עיניך, ראה לרגע איפה אתה נמצא. זכור תמיד שיש השם בעולם, שומר עליך בכל שנייה. אין שום מקרה בעולם, הכל נעשה בהשגחה. אז תניח בצד את השכל ותתחיל לעבוד עם האמונה. הייאוש הוא דבר שקרי, והתקווה היא דבר נפלא. העצבות היא גומרת אותך, והשמחה מחיה את כולך. הכל שקרי בעולם הזה, והתכלית היא עולם הבא. עזוב את הכל, חפש רק מצוות, תן להשם לטפל בצרות. אז אם עובר עליך מה שעובר עליך, אל תתבלבל, אל תיבהל, תמיד אפשר לעשות התחלה חדשה, לקום מהנפילות. אז תנסה, תתגבר, תקשיב לעצות אחי, לך על זה, אל תפחד, גם בך תמונים כל הכוחות. תדון לחב זכות את כל אדם, ותפסיק לחפש מומים בכולם. תאמין שהכל יתהפך לטובה, אל תחסוך בחום ואהבה. תשליך את השכל ואת כל החוכמות, תאמין שכולנו עמוק עמוק בדמיונות. הכעס הורס לך את החיים, סבלנות ואיפוק ישועות משפיעים. ענווה ושפלות כלים נעים וטובים, גאווה וגדלות הם ממש מנהגי גויים. תברח ממחלוקת ממש כמו מאש, ואם נפלת אז אל תתייאש. תסע לאומן בראש השנה, תקבל התחדשות עצומה לנשמה. תפנה להשם בכל הבעיות, אצלו ממתינות לך כל הישועות. צק הרבה ותרבה בדמעות, תאמין שזה שובר את כל החומות. אל תתבייש לרקוד ולשמוח, תבקש מהשם שייתן לך כוח. תלמד הרבה מדרכם של צדיקים, תודה הרבה לשם על כל הדברים. אל תתבייש להודות בטעויות, ומול בוראיך תרבה בסליחות. אחי תגיד נח נח נחמן מאומן, אוי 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 אוי, פשוט תשאיר נח נח נחמן נחמן מאומן, אוי אוי אוי. אחי תגיד נח נח נחמן נחמן מאומן, פשוט תגיד נח נחמן נחמן מאומן, אוי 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 אוי. אז כן אחי, תגיד נח נחמן בפשיטות, זה יעזור לך, זה יוציא אותך, תפסיק עם החוכמות, תתעורר על החיים שלך, יא בן אדם. פשוט תגיד נח נחמן נחמן.
פשוט תגיד נאי.